אני מתמודדת על כהונת ראש ממשלת ישראל. ולצערי הפסדתי. את הרי התעקשת לקיים את ההתמודדות הזאת, למרות שלא הייתה לך את תמיכת יושב ראש המפלגה שתמך בכבל, את מתחרטת בדיעבד? הקושי המרכזי היה גם בהפסד עצמו, כי להפסיד זה קשה. ולצערי הפסדתי. החלטתי להתמודד על ראשות מפלגת העבודה. יותר מ-80% מחברי מפלגת העבודה הביעו בי אמון. ולצערי הפסדתי. שיום יבוא ותחזרי להנהיג את מפלגת העבודה? אני מניחה שכן. אני בטוחה שכשאני אעמוד בראשות מפלגת העבודה, הוא יהיה מספר 2 מוצלח ביותר. הנחת שיהיה לך רוב? לא. אני אגיד לכם את האמת, הרבה יותר כיף לנצח. ולצערי הפסדתי. בעוד כ3 חודשים יהיו בחירות לראשות ההסתדרות. לילה אחד פתאום הכל הסתדר והבנתי שזה הדבר שאני צריכה לעשות. תיארתי לעצמי שסיכויי לנצח הם מעטים, אבל חשבתי שזה נכון להתמודד. זה לא טרגדיה גדולה, זה אחת משורה. היו לי כישלונות והיו לי ניצחונות יותר גדולים מהדבר הזה. גם הפסד זה דבר שצריך ללמוד לקבל אותו.